רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפי אבני המצוות, שנאמר, אדוני הוא יגדיר תורו וידיר. אשת חיל מנצר ונחוג מפנינים יכרעו שקר החן ובל היופי אישה ילד הדולר תתעלה תנו לו מפרי עודיו ועלו בשעורים מעשה ומרחים על כל בריאותיו הוא יחוץ מחמל וירחם על נפש רוח ונשמה של האישה כשרה שנפטרה בשם טוב מן העולם מרת אימם עטרת ראשם רעיה רחל בת זלפה רוח אדוני תניחנה בגן עדן בגן עדן היום תמנוחתה היא וחוברות לשבות אימם בכלל רחמים עשה לכרות וכן היא רצון ונאמר אמן חזק ברוך